והאוניברסיטה ממשיכה להעסיק אותו, ולא מגינה לא עליי, ולא עלייך, ולא עלייך, ולא עלייך, ולא על אף אחת מאיתנו. ועל מי היא מגינה? היא מגינה על הבניין שלה. היא מציגה פה שורה של מאבטחים, כדי שחס וחלילה, אנחנו לא נקום ונעשה נעשה, לא נקום ונעשה נעשה. אבל אם אנחנו לא נקום ונעשה נעשה, אף אחד לא יקום ויעשה נעשה בשבילנו. מה מאמינות לך? לא להיכנס לקורסים שלו, לא להיכנס לכל דבר שהוא מעביר. לא חסרות מתרגלות, לא חסרות מתרגלות. קלעי אין החוף משגיע, רק עליי איש אינו שומר. לא היו לי עלי ימי אז היה מצבי אחר.